עשיתי. אני את שלי. מה, באמת נראה לכם שנעתיק מהשמיניסטיות? ירית חסד תשת אם את רצינית, בטח את יודעת מתי הירית, בטח יודעת מתי הירית, בטח יודעת ב-14 לשלישי, עכשיו את תמיד תזכרי ב-14 לשלישי, תמיד תזכרי אנחנו לא מאלה שחופרות הרבה, אבל יש ירית שווה. בואו קצת לתרום, בואו ליריד הזה, אין עוד יריד כזה נקודה, בואו נתרום באהבה, יש הגרלה ממש שווה, כל הכסף הולך לתרומה, אז חכו אפילו דקה, ליהנות, בואו ליהנות, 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 בואו ליהנות, ליהנות, עכשיו עם יד על הכיס, ארנק, תוציא, תשלוף, בואו ותתרמו. עכשיו עם יד על הכיס, ארנק, תוציא, תשלוף, בואו ותתרמו. בואו ליריד הזה, אין עוד יריד כזה נקודה, בואו נתרום באהבה, יש הגרלה ממש שווה, יו כל הכסף הולך לתרומה, אז חכו אפילו דקה, ליהנות, בואו ליהנות, ליהנות. מחזור do the Harlem Shake.